ערב טוב חברים, מועדים לשמחה. אני פעילה ואני הולכת לדבר על בריאות מכיוון טיפה אחר. שמעתם לפניי ותשמעו גם אחריי על ההשלכות המרתקות של הבחירות התזונתיות שלנו על מצבנו הבריאותי, אבל לפעמים אנחנו נזקקים לפתרונות שהם מעבר לתזונה על מנת גם לשמור על בריאותנו וגם להחלים ממחלות, ואני מדברת על פתרונות כמובן כמו חיסונים, תרופות, מכשור רפואי וכיוצא באלה. זה התחום שלי, ואני כאן כדי לספר מה נשתנה בעולם הפיתוח של רפואות חדשות, ואני הולכת לדבר על שינוי עמוק ויסודי שאומנם נמצא רק בתחילתו, אבל שאפשר כבר להגדיר אותו כמהפכה. כמה מילים על עצמי, אני באמת עזבתי בשנה שעברה קריירה של 15 שנים באקדמיה ובתעשייה הביו-רפואית בארץ ובחול. 15 שנים שבתוכן ביצעתי במו ידיי ניסויים בבעלי חיים, או הייתי חלק מהם כחלק מתפקידים אחרים שמילאתי. 15 שנים שבתוכן לקחתי חלק בהקמה של 7 חברות סטארט-אפ ביו-רפואיות כאן בארץ. כך שיצא לי להכיר את עולם הניסויים בבעלי חיים מזוויות שונות ומגוונות שלו. והיום אני פועלת לא רק למען חיות המעבדה, אלא גם למען קידום של מחקר רפואי טוב יותר, יעיל יותר ורלוונטי יותר לבני אדם. אז תרשו לי להתחיל... בשלוש קושיות. מה, איך ולמה אנחנו עושים ניסויים בבעלי חיים? ונתחיל במה אנחנו עושים. צבעים קצת שונים פה מאשר זה אמור להיות, אבל לא נורא. ישנם כמה שימושים עיקריים של חיות מעבדה היום. האחד הוא מחקר בסיסי, זה מחקר שמתרחש רובו באקדמיה, ומטרתו היא לייצר ידע, בעצם להעשיר את הידע שלנו על מערכות ותהליכים ביולוגיים שונים. השני הוא בחינה של תכשירים קוסמטיים, זה נושא ש... זאת אומרת, על בעלי חיים, שהמפורסמת שבהם היא ארנבת כמובן, זה נושא שהולך ונכחד מהעולם לשמחתנו, אולי בקצב טיפה איטי מדי. השלישי הוא בחינה של כימיקלים שונים, לדוגמה כימיקלים שמתווספים למזון שלנו, לשתייה שלנו, והרביעי הוא הבחינה והפיתוח של תרופות חדשות. וכיוון שאנחנו בכנס שעוסק בבריאות, אז זה יהיה הפוקוס של ההרצאה שלי מעכשיו ועד שריטה תגרש אותי מהבמה. אז כשאנחנו אומרים פיתוח ובחינה של תרופות חדשות, למה הכוונה? בעצם מה אנחנו מבקשים לבדוק או לבחון כשאנחנו בבואנו לפתח תרופה חדשה? אז ישנם שני דברים עיקריים שאנחנו רוצים לבדוק. אחד הוא הבטיחות של התרופה, כלומר עד איזה, כמה ועד כמה חמורות יהיו תופעות הלוואי שתיגרם כתוצאה מהשימוש בתרופה. במקביל נרצה לבדוק את היעילות של התרופה, כלומר האם היא עושה את מה שהיא מתיימרת ואמורה לעשות, למשל אם זו תרופה נגד כאב ראש, האם היא מעלימה את כאב הראש, אולי רק מפחיתה אותו, בכמה היא מפחיתה אותו, למשך כמה זמן היא מפחיתה אותו, כל אלה הן שאלות שקשורות ליעילות של תרופה. איך אנחנו בודקים את שני הדברים האלה? ועכשיו אנחנו מגיעים לשאלת האיך. אז בטיחות של תרופות נבדקת באמצעות ניסויים שאנחנו קוראים להם ניסויי רעילות או טוקסיקולוגיה. אלה ניסויים שבהם אנחנו מאמיסים על חיות המעבדה כמויות משתנות של התרופה הנחקרת, ומודדים פרמטרים שונים בתגובה של החיה לאותן מנות משתנות של התרופה, עד כדי מהו המינון הליטלי או מהו המינון שגורם למוות של חיות המעבדה. ניסויי טוקסיקולוגיה מבוצעים על חיות בריאות, לא על חיות חולות, וכמובן שכשאנחנו רוצים לבדוק את היעילות של תרופות, אנחנו צריכים לעשות את זה על מודלים של מחלה. כלומר, אנחנו צריכים חיה חולה כדי לבדוק אם התרופה הנחקרת יודעת לטפל באותה מחלה. וכאן טמון אחד הקשיים, או אחת הבעיות אפילו, בשימוש בבעלי חיים למחקר רפואי, משום שלא כל המחלות האנושיות מתקיימות גם בבעלי חיים. ובסופו של דבר חוקרים צריכים ברוב המקרים להיות מאוד יצירתיים כדי להשרות מחלה באופן מלאכותי בחיות מעבדה ולייצר את מודל המחלה שעליו יהיה ניתן לנסות את התרופות. לדוגמה סרטן, ישנן מגוון של דרכים יצירתיות ושונות להשרות סרטן מסוגים שונים בעכברים ובחולדות. אבל הקושייה החשובה אולי ביותר שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו היא למה, למה אנחנו משתמשים בחיות מעבדה? ותסלחו לי אם אני שואלת את השאלה הזאת לא מהכיוון המוסרי כרגע, כלומר לא
למה זה נכון מבחינה אידיאולוגית להשתמש בחיות מעבדה, אלא מהפן המדעי בלבד, כלומר מה הרציונל המדעי שעומד מאחורי השימוש בחיות בבעלי חיים במחקר הרפואי. ובכן, ההיפותזה שעומדת מאחורי הנושא הזה של שימוש בבעלי חיים אומרת את הדבר הבא: ישנה קרבה גנטית, אנטומית, פיזיולוגית, ביוכימית וכולי בין מיני חיות מסוימים לבין בני אדם, ולכן אנחנו יכולים להשתמש באותם מיני חיות כמודל ניפוי לבני אדם. במילים אחרות, אנחנו מניחים שתרופה שנמצאה יעילה ובטוחה בחיות תימצא יעילה ובטוחה גם בבני אדם. זו ההיפותזה. האם אנחנו מצפים שמודל ניבוי יהיה מוצלח ב-100% מהמקרים? במילים אחרות, האם אנחנו מצפים שכל תרופה שנמצאה יעילה ובטוחה בחיות תימצא יעילה ובטוחה גם בבני אדם? מובן שלא, הרי אנחנו עוסקים בביולוגיה, לא במתמטיקה ולא בפיזיקה, אבל אנחנו כן מצפים לאיזשהו אחוז סביר של יעילות שאנחנו יכולים להישען עליו במודל ניבוי שאפשר לקרוא לו מוצלח או אפילו סביר. מהו האחוז הזה? בואו נשאיר את השאלה הזו פתוחה בינתיים. אני רוצה להתעכב לרגע אחד על מדוע בחרתי במילה היפותזה בראש הכותרת של השקף הזה. ואנחנו בעולם המדע, ובעולם המדע המדענים מעלים השערות, השערות שווה היפותזות. וכל היפותזה צריכה לעבור או הוכחה או הפרחה באמצעות ניסוי. והבעיה הגדולה שלנו היום היא שבעלי חיים נכנסו לשימוש גורף כמודל ניבוי לפיתוח של תרופות מבלי שההיפותזה הזו נבחנה או הוכחה באותם כלים מדעיים שאנחנו מצפים מכל היפותזה מדעית אחרת, מכל היפותזה מדעית אחרת לעמוד בהם. בכל זאת, היום, אחרי עשרות אם לא מאות שנים של מחקר בבעלי חיים, אנחנו יכולים לבחון את ההיפותזה הזו רטרוספקטיבית, בדיעבד. ותכף נעשה את זה, אבל לפני כן חשוב להבין משהו על עולם הפיתוח של תרופות חדשות. באים הרבה אנשים ואומרים, אבל אין אף תרופה בשוק שלא נוסתה קודם על בעלי חיים. מי מכם חושב שזה נכון? נורא מעט, סימן שאתם לא מקשיבים לי. האמת היא שזה נכון ב-100% מהמקרים. כל התרופות שאושרו לשיווק, שנמצאות היום בשוק, נוסו קודם לכן על בעלי חיים, אבל אין גם אף תרופה בשוק שלא נוסתה קודם לכן גם על בני אדם. כלומר, אנחנו לא באמת סומכים על תוצאות הניסויים בבעלי חיים, וכל תרופה חייבת, כידוע, לעבור גם ניסויים קליניים, כלומר ניסויים בבני אדם. למעשה היום יש לנו מערכת ניסוי כפולה, כאשר הניסויים הפרה-קליניים הם כוללים בעיקר, אם כי לא רק, ניסויים בבעלי חיים, וניסויים קליניים הם הניסויים בבני אדם. בכל פעם שיש חוסר התאמה בין הניסויים הפרה-קליניים, הניסויים בבעלי חיים, לבין הניסויים בבני אדם, הניסויים הקליניים, מובן מאליו ומטבע הדברים שמי שמכריע בסופו של דבר האם תרופה תגיע לשוק, האם היא תקבל את אישור הרגולטור לשיווק, הם תוצאות הניסויים הקליניים, כלומר תוצאות הניסויים בבני אדם. ועכשיו אנחנו חוזרים ושואלים, מה רמת ההתאמה בין הצלחה בניסוי פרה-קליני לבין הצלחה בניסוי הקליני? או במילים אחרות, מהי יכולת הניבוי של המודל שלנו? עכשיו, איך אנחנו בודקים את זה? נורא פשוט. אנחנו למעשה משווים את תוצאות הניסוי של מודל הניבוי, שזה הטור הימני, תוצאות הניסויים בבעלי חיים, לתוצאות הניסויים בבני אדם, שזה בעצם תוצאות האמת מבחינתנו, אוקיי? ואנחנו נסתכל על שני ערכים, הערך החיובי האמיתי או הטרו פוזיטיב, זה הערך שמייצג את כל אותן תרופות שנמצאו בטוחות ויעילות בבעלי חיים והסתברו כבטוחות ויעילות גם לבני אדם בניסויים הקליניים. זה הערך החיובי האמיתי, ואנחנו נשאף שהוא יהיה כמה שיותר גבוה במודל ליבוי מוצלח. הערך החיובי השגוי
מצד שמאל, או ה-false positive, זה הערך שמייצג את כל אותן תרופות שנמצאו כבטוחות ועילות בבעלי חיים, אך נכשלו בניסויים הקליניים, כלומר נמצאו לא בטוחות ואו לא יעילות לבני אדם, לא קיבלו את אישור הרגולטור ולא הגיעו לשוק. לגבי השורה התחתונה אגב של הערכים השליליים, כיוון שכל תרופה שנפסלת, שנכשלת בניסויים על בעלי חיים, לא מגיעה לשלב הקליני, לא מגיעה לניסויים קליניים, על השורה הזו אין לנו נתונים, ולכן אנחנו מסתכלים כרגע רק על שני הערכים העליונים. ואלה המספרים, למי מכם שלא מכיר אותם, רק 5% מהתרופות שנמצאו כבטוחות ויעילות בבעלי חיים, הסתברו כבטוחות ויעילות גם לבני אדם, ועברו את כל הדרך עד לקבלת אישור שיווק, כאשר 95% מהתרופות שעברו בהצלחה את הניסויים בבעלי חיים, נכשלו בניסויים הקליניים, כלומר הסתברו כלא בטוחות ואו לא יעילות לבני אדם. תכף אני אראה. האם המספרים האלה מספקים אתכם? האם אנחנו עדיין יכולים לקרוא לבעלי חיים מודל ניבוי? אוקיי? אני אגיד מילה אחת על הערך השלילי השגוי, כאמור לגבי הערכים השליליים אין לנו נתונים, אבל הערך השלילי השגוי או ה-false negative מייצג את כל אותן תרופות שנכשלו, שנפסלו בהסתמך על ניסויים בבעלי חיים ולא הגיעו כלל לניסויים קליניים. ורבים וטובים שואלים היום כמה תרופות מועילות ואפילו מצילות חיים ייתכן שהפסדנו משום שאנחנו ממשיכים להסתמך על בעלי חיים כמודל ניבויים, עדיין אפשר לקרוא להם מודל ניבויים. והנה לשאלתך, עוד דרך להסתכל על הדברים, בפירמידה הזאת ששוכבת על הצד שלא רואים אותה כל כך טוב לצערי, היא מייצגת את השלבים בפיתוח תרופה, החל מהשלב השמאלי שהוא השלב הפרה-קליני ודרך כל השלבים הקליניים בעל לקבלת אישור, כאשר כל ריבוע אדום מייצג את אחוז התרופות שעברו מהשלב שמשמאלו לשלב שמימינו, והאחוזים שלא רואים אותם כל כך טוב, הכחולים הקטנים למטה, מייצגים את אחוז התרופות שנכנסו לאותו שלב והצליחו כל הדרך עד לקבלת אישור שיווק, וה5% האלה הם אותם 5% מהשקף הקודם, רק 5% מהתרופות שנכנסו לפייז 1 בבני אדם הצליחו לקבל בסופו של דבר אישור שיווק. ועוד נתון מעניין להסתכל עליו, זה שרק 44% מהתרופות מצליחות לעבור מפייז 1 לפייז 2, מהשלב הראשון בניסויים קליניים, שנקרא גם first in man, לשלב השני. למה זה מעניין? זה מעניין משום שהשלב הראשון בניסויים קליניים, ה-first in man, מוגדר בהגדרה כשלב של safety, הוא לא מבוצע על פציינטים חולים, הוא מבוצע על מתנדבים בריאים שנרשמים לניסוי תמורת תשלום, ואנחנו רואים כאן שרוב התרופות נכשלות כבר בשלב הבטיחות הראשוני הזה. אוקיי? מי שלא מכיר את המספרים האלה מתפלא אחר כך שאנשים מתים או סובלים מנכויות קשות אחרי שהם השתתפו בניסוי קליני. 44% מתוך כל התרופות שנכנסו לפייז 1 הצליחו לעבור לפייז 2. 56% מהתרופות נכשלות בפייז 1. לא שומעת? לא, זה 44% מכל התרופות שנכנסו לפייז 1. אם היו לי 100 תרופות שהכנסתי לפייז 1, 44 עברו לפייז 2. כן, על מנת להיכנס לניסוי קליני, חייבים לעבור בהצלחה את הניסויים בבעלי חיים, אחרת זה לא... 5% מהתרופות שהצליחו בניסויים בבעלי חיים ונכנסו לניסוי הקליני, הצליחו כל הדרך גם, דרך כל השלבים, פייס 1, פייס 2, פייס 3, וקיבלו בסופו של דבר את אישור השיווק, אוקיי? אני לא שומעת אתכם כל כך טוב, ואם תרשו לי לסיים, ואז אני, אם יהיה לכם זמן, זאת אומרת, אם תרצו להישאר קצת בהפסקה ואני אענה על שאלות בסוף, בסדר? תודה. אוקיי, אני רוצה לספר לכם דרך אגב, שעד לא מזמן, עד לפני כמה שנים, אני הייתי מראה את הגרפים האלה למשקיעים, כי ניסיתי להסביר להם למה כל כך יקר לפתח תרופות. ובאמת,
מי שמשלם את המחיר בין היתר הם חברות התרופות. לוקח היום מעל 10 שנים, ולפי מקורות מסוימים מעל מיליארד דולר, לפי מקורות אחרים מעל 2.5 מיליארד דולר, להביא תרופה חדשה לשוק, כאשר מי שבסופו של דבר משלם את המחיר, כמובן, זה מערכת הבריאות, וזה אנחנו כצרכנים של מערכת הבריאות או כפציינטים, ושלא נזקק, אבל אנחנו נזקקים. אז עד עכשיו באמת דיברתי בעיקר על השיקול המדעי, על הרציונל המדעי, נגעתי פה שנייה בשיקול הכלכלי, ואני רוצה להגיד שני משפטים או טיפה יותר על השיקול המוסרי. בכוונה השארתי אותו לעכשיו. תראו, השיקול המוסרי, אצל רוב האנשים קיימת איזושהי הנחה שהיא בגדר איזושהי אקסיומה בציבור, שניסויים בבעלי חיים שווה הצלת חיי אדם. ואני לא מדברת עכשיו על מחקר בסיסי ואני לא מדברת על קוסמטיקה. כי אנשים חושבים שגם זה מציל חיי אדם. אבל ברגע, זאת אומרת, וגם עדוקי הטבעונים וותיקי הטבעונים יכולים ככה להתקשות מול הברירה המוסרית של חיי אדם מול חיי חולדה. אבל מרגע שהפרחנו את ההנחה הזאת, מרגע שאנחנו מבינים שמדובר בפרדיגמה מיושנת, שאין מנוס מלשנות אותה, אז גם הברירה המוסרית, זאת אומרת, הדיון בברירה המוסרית הזאת, חיי אדם מול חיי חולדה, הוא כבר מיותר, וזה לא שדיון מוסרי הוא לא ראוי, הוא ראוי מאוד, אבל הוא מתרחש כבר ברמות אחרות, ולמרבה ההפתעה, לא הוא זה שדוחף היום את המהפכה. אז באמת אנחנו, משהו השתבש, אבל באמת אנחנו נמצאים היום בתחילתה של מהפכה, שאנחנו קוראים לה המהפכה, שאני קוראת לה המהפכה האנושית, אנושית תרתי משמע, אנושית במובן של הומנית כלפי בעלי חיים, ואנושית במובן של חלופות שמבוססות על תאים ורקמות של בני אדם, במקום ניסויים בבעלי חיים. וההגדרה של מהפכה, זהו, הפסקה? אוקיי, אז אני אגיד, בסדר, אני אדלג על כמה דברים. זה מחיות עידוד, זה כל הכבוד. חוק הפעם, מה שאמר. טוב, סבר, חשבתי שאתם רעבים. בסדר. אז תראו, ההגדרה של מהפכה זה שינוי יסודי בדרך בה אנו חושבים על משהו, או משקפים אותו, או שינוי בפרדיגמה. ובאמת אני מוכרחה להודות שכל הדברים שסיפרתי לכם עד עכשיו, לא אני חשבתי עליהם לבד ולא אני המצאתי, אלה דברים שאומרים היום מדענים בכירים, גורמי ממשל בכירים ואפילו הגורמים הרגולטוריים בעצמם, זאת אומרת ה-FDA, EMEA וכו', ואני אתן כמה דוגמאות. הנה מאמר מהעורכת הראשית של ה-British Medical Journal שבו היא מעבירה ביקורת נוקבת על ניסויים בבעלי חיים. מסקנות של ועדה בלתי תלויה של מדענים מטעם ה-National Research Council בארצות הברית שבחנה את נושא ניסויי הטוקסיקולוגיה וממליצה והגיעה למסקנה שנחוץ שינוי פרדיגמה טרנספורמטיבי בניסוי הטוקסיקולוגיה, להשתמש בפחות בעלי חיים, להסתמך יותר על רקמות ותאים של בני אדם במעבדה. הנה דברים שאומרת מי שעומדת בראש המרכז לחקר והערכה של תרופות ב-FDA, ראש סידר בכבודה ובעצמה, וגם היא אומרת שאנחנו זקוקים לפרדיגמות חדשות, לאבלואציה של תרופות שהן מהירות יותר, יעילות יותר ואינפורמטיביות יותר. והנה דברים שאומר מי שהיה בשנת 2006, כבר לפני 10 שנים, מזכיר ה-Health and Human Services, שזה הגוף שמעל ה-FDA, וגם הוא אומר את אותה דבר, ובעצם כולם אומרים וכולם מדברים על כישלון הפרדיגמה הקיימת. למעשה אנחנו, הפרדיגמה הזאת של בעלי חיים כמודל ליבוי נכשלה, ההשלכות הכלכליות שלה על תעשיית התרופות ובסופו של דבר על מערכת הבריאות הן כבדות, ואלה שניים מהדלקים המאוד מאוד חשובים במנוע של המהפכה. אבל נושא לא פחות חשוב הוא ההאצה שיש בשנים האחרונות בתחום החלופות. כי כל עוד שאין לנו חלופות מספיק ראויות, מאוד קשה לאנשים לעזוב את הפרדיגמה הישנה, ובזמן המעט שנשאר לי, אני אזכיר ממש על קצה המזלג 2 מהחלופות הבולטות שקיימות כיום, שהן נחשבות גם למבטיחות ביותר. אגב, לא מצוין כאן, אבל עוד דלק במנוע של המהפכה זה הון. המון כספים מושקעים היום בתחום של החלופות, אנחנו מדברים על השקעה של מיליארדים, הרוב זה משקיעים פרטיים וחברות ציבוריות, אבל יש אמונה שבאמת התחום הזה הולך להיות, התחום הוא תחום מאוד מאוד חם וזה הולך להיות הדבר הבא.
אז טכנולוגיה ראשונה, תאי גזע אנושיים, בטח שמעתם על סכום של תאי גזע, לא יודעת אם שמעתם על זה באספקט של פיתוח תרופות, תאי גזע הם תאים שיודעים להתמיין למגוון של סוגי תאים, זאת אומרת כמעט לכל סוג תא בגוף, כאשר אנחנו יודעים היום למיין בתנאי מעבדה, תאי גזע לתאי לב, לתאי שריר, לתאי כבד וכו' וכו', למגוון גדול של סוגי תאים, וכבר היום קיימות מערכות שמבוססות על תאים ממקור תאי גזע. המערכות האלה הן כבר מערכות שקיימות באופן מסחרי. החברה המובילה בתחום הזה זו חברה בשם Cellular Dynamics מארצות הברית, שמציעה את הפתרונות המסחריים האלה, והחדשות הטובות הן שכל חברות הביו-פארמה הגדולות משתמשות היום במערכות שמבוססות על תאי גזע בתהליכי פיתוח של תרופות, בעיקר בנושא של ניסויי טוקסיקולוגיה ובבחינת רעילות של תרופות, כי יש הצלחות מאוד גדולות בתחום הזה. הטכנולוגיה השנייה היא טכנולוגיה שנקראת איבר על שבב, ממש על קצה המזלג. איבר על שבב זה שם גנרי להתקן אלקטרומכני שמכיל בתוכו שכבות מיקרוסקופיות של רקמה שמהוות ביחד איזושהי יחידה פונקציונלית מתוך איזשהו איבר. המערכת הזאת מאפשרת לנטר את מה שקורה ברקמה הזו בזמן אמת. ובאמת יש מגוון של איברים שהודמו עד היום באמצעות הטכנולוגיה של איבר על שבב, למשל ריאה על שבב, אין לי זמן להיכנס לבדוק איך זה עובד ומה זה עושה. יש המון המון טכנולוגיה, המון ידע בתוך הכמה מילימטרים האלה, טכנולוגיה שמפותחת בהרווארד, במכון ויס בהרווארד, אז באמת אני רק מזכירה. טכנולוגיה נוספת, כבד על שבב, שלשמחתנו מפותחת בין היתר כאן בארץ, כאן יושבת אחת מהמעבדות המובילות בעולם בתחום הזה, מעבדה של פרופסור נחמיאס מהאוניברסיטה העברית, והמערכת הזו גם כן הצליחה להראות הרבה תגובות פיזיולוגיות מעניינות ויפות והרבה הצלחות. בין היתר היא הצליחה להסביר תופעת רעילות של פארצטמול שעד לפני כן לא היה ברור איך ולמה היא מתרחשת. אז ההצלחות בתחום הזה הן מאוד מאוד גדולות. אני חושבת ומאמינה שגם ההצלחות וגם ההון שזורם לתחום הזה וגם הצורך האקוטי של התעשייה ידחפו יותר ויותר חוקרים להתעסק בזה, לפתח עוד מערכות, עוד חלופות. אם יש ביניכם חוקרים בקהל אז אני אשמח לדבר אחר כך בפרטי. ותרשו לי לסיים בקושייה האחרונה, והיא כמה. יכול להיות ששאלתם את עצמכם תוך כדי שדיברתי על כמה חיות אנחנו בכלל מדברים. אז אנחנו מדברים בעצם על 118 מיליון חיות בשנה בעולם, שזוכות בתואר המפוקפק חיות מעבדה. בישראל אנחנו מדברים על 340 אלף חיות בשנה, נכון לשנת 2014, ואתם יכולים לראות מצד שמאל, אם אתם מצליחים לראות בכתב הקטן, את מגוון מיני החיות שזכו בתואר המפוקפק הזה, שזה כולל שועלים, סוסים, קופים, חמורים, קיפודים, גרבילים, יונים, תנשמות, דרורים ועוד ועוד ועוד. תראו, אני מאמינה שעם השנים אנחנו נראה ירידה במספרים האלה. על כל פנים זו ההיפותזה שלי, ואני מקווה שיהיו לנו עוד הזדמנויות להיפגש בעתיד הלא מאוד רחוק ולבדוק אם ההיפותזה הזו הייתה נכונה או הופרכה. אני מודה לכם. תודה שהקשבתם לי. אם יש שאלות אפשר לגשת אליי בפרטי. שמח, תהיו בריאים, לכו תאכלו משהו.